אתם רואים עכשיו מישהו שקוראים לו אופי, שעומד בקבלה של גסטאוס שנקרא אג'י. מכירים את האופי? כל מי שהיה בעוד הוא בטח מכיר את הפרצוף שלו. אג'י זה אחד מהגסטאוסים הנפוצים לשימוש על ידי ישראלים שמגיעים למיין בזאר, וגם נמצא מאוד קרוב לבית חב"ד של המיין בזאר וכל הנקודות הישראליות. אני מאוד ממליץ גם לכאלה שלא ישנים במיין בזאר, לא תרמילאים, שלבוא לטיול במיין בזאר. כדאי לכם. בהודו יש אמצעי תחבורה ממש מגוונים, כמובן רכבים, אוטובוסים, רכבות, מכל הסוגים והמינים. מאוד נוח לטייל בה, ובכלל, הודו נחשבת מקום מאוד קל, מאוד קל לטיול. אבל צריך להיות מוכן לזה שדברים לוקחים זמן. תרמילאים, אתם תיסעו באוטובוסים ארוכים מאוד של 8, 10, 14, 16 שעות, בלי בעיה בכלל. והנה אנחנו רואים גסטאוס, אני זוכר את הוידאו הזה, זה מהרי רמה. הצילום הזה זה מול אג'י, באותה סמטה. אוטובוסים, אוטובוסים לילה, אתם יכולים לקחת אוטובוס שהוא סליפר עם מיטה, ולהימלאיה מאוד נפוץ מדלי לדרמסלה או למנאלי, או האוטובוס למנאלי גם אפשר לרדת באמצע ולקחת לפרוואטי. אנשים לוקחים את הסמי סליפר. הסמי סליפר זה לא עם מיטות, זה מין כזה נשען אחורה ואתה יכול לישון, נורא נורא נחמד. יש אחלה אוטובוסים, אחלה רכבות, ואתם יודעים מה? אפשר גם להתפנק עם טיסות פנים בהודו. טיסות מעולות, יש המון חברות תעופה, ממש ממש ברמה, כרטיסים זולים לאללה. לא צריך לפחד לאכול בהודו. מי שלא אוכל, לא נהנה מהטיול והוא פרנואיד קצת. אנשים שהגיעו להודו, צריכים להבין שאנחנו בעולם קצת יותר מלוכלך, ולחלק מכם יהיה כאב בטן. אגב, לא לכולם. אני רואה אנשים ששניהם אוכלים אותו דבר, למישהו, לאחד אין כלום, ולשני יש כאבי בטן. זה פשוט תלוי בחיידקים המקומיים. אין משהו שהוא במיוחד מסוכן, למעט העובדה שעוד הוא קצת יותר מלוכלכת, ואני מאוד ממליץ, לאכול הכל, אבל לאכול עם עיניים פקוחות, שאתה אוכל במקום טרי, שהאוכל מתחלף, ולאו דווקא אתה צריך מסעדה יוקרתית. אתה יכול ללכת לשווקים, לדאבות, אגב, מי שלא יודע, דאבה, לא דאבה, דאבה, מסעדת פונדק הדרכים ההודי, המקומות העממיים הם גם הכי כיפים, הכי אותנטיים, וגם האוכל הכי טרי. אם אתה רואה הרבה אנשים, זה אומר שהאוכל יתחלף, כל אלו מכם שחושבים שללכת למסעדה יוקרתית של המלצר יש עניבה ויש מפה רקומה מזהב, זה בטח תעודת ביטוח לקלקול קיבה? לא, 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 בדיוק ההפך, במסעדה יוקרתית אתם עלולים לחטוף משהו, כי נתנו לכם אוכל שלך תדע כמה זמן ישב במטבח. בקיצור, מה שאני אומר זה, תפעיל את שיקול הדעת שלך, אבל תאכל ותהנה. לגבי מים, מים אתם תשתו גם ככה הרבה בתוך הרטבים, בתוך המאכלים. אל תנסו, עוד פעם, זה פרנואידי לחשוב שאם נגעת בטיפת מים, אני מכיר אנשים שסוגרים את הפה במקלחת, שלא ייכנס להם מים לפה. זה קצת פרנואידי. אני כן חושב שכדאי לשתות מים בבקבוק. גם הרבה אנשים בארץ שותים מים מבוקבקים, בסך הכל בהודו זה עולה שקל לבקבוק. רוב התיירים שותים מים, אבל לא מתוך, שוב, פרנויה, אלא מתוך הרגל. חס וחלילה, לפעמים אם יש זיהום חמור, שוב, זה די נדיר או משהו כזה, זה יכול להגיע ממים. אבל שוב, אל תפחדו מהמים ותאכלו, תשתו ותהנו.